שלום, ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לקראת הקרב הגדול בין שתי קבוצות שחייבות ניצחון הערב. אולימפיאקוס פיראוס של דיוויד בלאט, מכבי תל אביב של יאניס פרופולוס. סדר המאמנים מתהפך, המסורת גדולה בין שתי הקבוצות הללו. גוס, וויליאם גוס מנסה להרים את הכדור שלו, והנה הנקודות. בכושר פנטסטי מלוטינוב. חמש שניות נותרו, חייב לזרוק את הכדור. וילבקין מחליט לחדור, הנה השתיים שלו. סקוטי וילבקין כמעט עם הבאזר. מכבי, בוא נראה מה צריכה לעשות. סטופ הגנתי, זה וויליאם גוס. שוב, מגיעים כל מה שדייוויד בלאט מבקש מהשחקנים שלו, הם עושים. פרגו שלוש, בום! ג'רמי פרגו. אז קודם כל, מכבי ניצלת מכיוון שספנו לשחתי לאה בפנוי לגמרי. מצד שני, מייקל רול ידע משהו שאף אחד לא ידע. הנה מילוטינוב, לוקח אותו, ומסיים עליו יותר נקודות. הסלים שמתסכלים את השומר, רואה את הפנים שלו. כן, אתה יודע, שמעת כבר את הלחישות בקהל שהוא מקפיץ יותר מדי, אבל הוא הסתיים בסל. או בריין, הנה, גם צור. פנצדה ראשון שלו. רק שתיים לאולימפיאקוס. וויליאם גוס, על וילבקין. איזה קלות שהוא לוקח אותו. משהו, משהו. חייב להיות וילבקין הרבה יותר אגרסיבי. אבל בינתיים, ומכבי לא מצליחה לנצל זאת. עשר להתקפה, שוב וילבקין לוקח את הזריקה הזו גם, וקולע אותה. הוא פוגע שם, הנה דיאנדר קיין להתקפה, שלושה מול אחד במתפרצת, קיין יסיים את זה בשתי נקודות. דיאנדר קיין. ספנולי, שלוקח את הזריקה, מדייק, שתי נקודות, שתי נקודות. וילבקין, חמש שניות להתקפה, שם את השתיים. מכת הקרסול, אוי ואבוי. כן, נחיתה לא טובה שלו. בוא נראה אם זה קרסול. זה לא קרסול. אולי נתפס לו שריר. החיטה הייתה בסדר. פה עכשיו התחילה... נראה התאומים. תאומים. אז וויליאם יורד. ג'רמי פרגו על המגרש במקומו. פרגו. רול. וואי, איזה ייאוש המשחק הזה. רול, הנה עכשיו, זה נקרא חפירות, אתה רואה? לא הולך לך משלושה מטר, אתה חופר עוד פנימה, לזרוק מחצי מטר. 55, 52, מייקל רול לוקח את הכדור. מרים את זה עכשיו לבלאט, כן, זה סל גדול! איזה סל גדול! אז אמנם זה לא היה במועמדים, אבל זה האסיסט של המשחק. זה האסיסט של המשחק. ספנולי, זה שלוש, נכנס! לא יאמן. לא עזרו החילופים. פלק עכשיו מול ספנולי, פאפה ניקולאו, מילוטינוב, איזה מיסמץ שם על קיין. מוצאים לספנולי, שלשה, הכדור נכנס. טיים אאוט, טיים אאוט. 64, 63, שלוש הווינר שלשות. הגדול של אירופה. שלוש שלשות. ספנוליס. הכדור הזה לג'רמי פרגו, פרגו, משאיר את הכדור שלו וילבקין, וילבקין ייקח את הכדור האחרון, וילבקין ייקח את הכדור האחרון, וילבקין ייקח את הכדור האחרון, וקלע אותו! ווינר שוט! ווינר שוט! סקוטי וילבקין! לא נגמר! לא נגמר! ארבע שניות וארבע עשיריות! הצליח להוסיף של הלוטינוב. סקוטי וילבקין פעמיים נכשל העונה, לוקח את האחריות עכשיו, עובר אחד, מתרומם על השני, חד, מדויק, נכנס. אבל לאולימפיאקוס יש ארבע שניות וארבע עשיריות עכשיו. אולימפיאקוס תכניס את הכדור, פנוליס עושה את התנועה, הולכים עכשיו לפרינטזי, פרינטזי ספרים זריקה, כמחתי, נהדף, הכדור הזה יוצא החוצה, ארבע עשיריות. ארבע עשיריות, לא נגמר. וואו. לא נגמר. ארבע עשיריות. מתעללים בקהל. עוד הכנסת כדור. פרינטזיס, מילוטינוב מתייצבים שם, הם הגבוהים שינסו אולי להדוף את הכדור.
ארבע עשיריות זה עדיפה לסל. זו נגיעה. יכניס אותה כדור. הולכים לספנוליס. נגמר, נגמר, נגמר. מכבי תל אביב. 65. אולימפיאקוס פיראוס. 64. אולי לא המשחק הכי יפה לעין, אבל המשחק הכי דרמטי של העונה.